היי, כאן ניצה שאול. בואו איתי למסע בין תקופות, בין צלילים, בין ארצות. וואה, תראו, אנחנו הגענו לנדשף. אז זה מוזיקה של תקופת הברוק, מוזיקה סוחפת, של מלחינים ענקים כמו באך והנדל וויוולדי. אני הולכת לרקוד. וואה, אנחנו ב... מוזיקה נפלאה של מוסורסקי. אתם שומעים את זה? זה מחול החרבות של חצ'טוריאן. אני משוקעת על המוזיקה הזאת. זה בא בזמן. הגענו לקרנבל הגדול ביותר בעולם, בריו שבברזיל. אני ארקוד עכשיו סמבה ורומבה וצ'אצ'ה ומאמבו. אני הולכת לרקוד עד אור הבוקר. תראו מי מחכה לנו כאן. מוצרט, עם מוזיקה נהדרת שכולם אוהבים, גם קטנים, גם גדולים. זהו, הגענו לסוף המסע שלנו. אני כל כך מתרגשת, אני לא יכולה לחכות. להתראות בצלילי הקסם.